יש, כמעט סיימתי. מה? איך סיימת? עוד לא התחלתי. על מה כתבת? סתם, על מסיבת בר המצווה שהולכת להיות לי. חברים שהולך להזמין. אוף, איזה רעיונות יש למורה השנה. תלמידים, כל אחד צריך לכתוב מכתב לילד או ילדה מקהילה יהודית בארץ אחרת, והם יכתבו לכם בחזרה. ובסוף נעשה פגישה של כל הכיתות בזום. זה לא כזה מסובך. מה אני אכתוב לילד שאני לא מכירה? ולמה אני צריכה להכיר יהודים שלא גרים בישראל? מה יש לי איתם במשותף? האמת, יש יותר ממה שאת חושבת. למשל, ההיסטוריה המשותפת שלנו. כלומר, הדברים שעברנו ביחד כעם. כמו יציאת מצרים, מרד בר כוכבא, תור הזהב בספרד. טוב, נו, בסדר, זה היה הרבה מאוד זמן. וגם תנ"ך, משנה, תלמוד. חלק מהיהודים בעולם אוהבים גם את האוצרות החדשים יותר, כמו מגילת העצמאות, שירים בעברית. אני ממש זייפנית. אני יודע, וגם לוח שנה משותף. חגים, שבתות, מנהגים. תן לי לבדוק בלוח השנה שלי. כן, אני פנימה בזין באדר. וכמובן, השפה העברית. לא כולם מדברים ממש טוב, אבל לפחות מכירים כמה מילים. ושכחת להגיד את ארץ ישראל? דיברנו על יהודים בעולם. נכון, אבל ארץ ישראל היא הבית של כל היהודים בעולם, גם אם הם לא גרים בה. צודקת. דודים שלי גרים בחו"ל, וגם לה יש לפעמים ביקורת על מה שקורה פה. אבל זה פשוט סימן שאכפת להם, שהם מרגישים שייכים. טוב, נו, אז יש לנו שפה משותפת והיסטוריה משותפת, ועוד כל מיני דברים. אבל איך כל זה בא לידי ביטוי בחיים שלהם? סתם ככה ביום-יום. זו שאלה טובה. יודעת מה? בואי נשאל אותם. הרי המורה פתחה קבוצת וואטסאפ משותפת עם המשלחת שאמורה להגיע בקיץ. חכי שנייה. אוקיי, בוא נרשום. היי חברים, לניר יש שאלה ממש טובה. איך אתם מרגישים את הקשר לעם היהודי בחיים שלכם? שר מבואנוס איירס הגיבה. בארגנטינה אנחנו חוגגים את הפסח, כמו כל עם ישראל, בחודש ניסן, אפילו שחג האביב יוצא אצלנו בסתיו. מגניב. הנה, ג'ונתן מלונדון. בכל שבת אני מתרגש מזה שהיהודים בכל המדינות בעולם קוראים בתורה את אותה פרשת שבוע. קול. ג'וש מבוסטון רושם. אני לא תמיד יודע איך להסביר את זה, אבל בכל פעם שמזכירים בטלוויזיה יהודים באיזשהו מקום אחר בעולם, זה ממש מעניין אותי. הוא צודק. רגע, אני אכתוב לו. גם לי זה קורה כשאני שומעת על משהו שקשור ליהודים בארץ אחרת. תראי, הוא עונה לך. אבל לא כל החברים שלי כאלה, יש לי הרבה חברים יהודים, שכל מה שקשור ליהדות ולישראל לא מעניין אותם בכלל, זה ממש חבל. רגע, אם ג'וש מרגיש כל כך מחובר, למה הוא לא עולה לארץ? לא יודעת, אולי ההורים שלו מרגישים שטוב להם שם בבוסטון. לדעתי, המקום הכי טוב ליהודים זה בארץ. הרבה יהודים לא חושבים ככה. שם הבית שלהם וטוב להם. המורה אולגה הגיבה. כשגרנו בברית המועצות לשעבר, השלטונות לא נתנו למשפחה שלי לעלות לארץ, ויהודים ברחבי העולם עשו הפגנות ומחאות כדי לתמוך בהם. וואו. הנה, יובל מאשדוד. בשנה שעברה כתבנו עבודת חקר על גירוש היהודים מספרד, בשיעורים משותפים עם הבית ספר היהודי באינסטנבול. אנחנו גרים בארצות שונות, אבל יש לנו עבר משותף. ג'ונה מיוסטון הגיבה. הקהילה שלנו, אור ישראל, עושה הכל ביחד. חכו, אני אשלח לכם תמונות. אשלח לך תמונות. תראי, זה מגניב. ותראה את זה. ראיתי את זה עכשיו. וואו, איך בא לי גם. וואו, היא מציפה. ניקיון, וואו. איך לנקוט פער קשור להיות יהודי? הדאגה לסביבה היא חלק מתיקון עולם, זה ערך יהודי. אתה יודע מה יש להם תשובות כל כך טובות? כי הם חושבים על זה. מה הכוונה? יהודים בחו"ל גרים בין לא יהודים. ואז הם צריכים לשאול את עצמם, מה זה אומר בשבילי להיות יהודי? אנחנו גרים בישראל, במדינה יהודית, אז לנו יותר קל. לא באמת יותר קל. דווקא בגלל שאנחנו חיים במדינת ישראל, זה כאילו מובן מאליו שאנחנו יהודים. אבל מה זה בעצם אומר? אתה צודק. לא חשבתי על זה. אתה יודע, כל השיחה הזאת גרמה לי לחשוב ונתנה לי רעיונות. כנראה שיש לנו מה ללמוד מהם. כן, ואני כבר ממש מצפה להכיר אותם. אבל תכלס, מרוב שדיברנו, כבר שכחנו את העבודה של המורה. רגע, אז למה שלא תרשמי על השיחה שהייתה לנו עכשיו? רעיון מוש. אז שומעת, תומר חפר לי על מה זה להיות יהודי, ואז שלח וואטסאפ בקבוצה.